במסגרת קידום ענף כדור עף נשים בישראל, הגיעה נבחרת ישראל עד לערבה. וכך בנוסף לאימון המשותף עם בוגרות בית ספר שיטים, נערך משחק ראווה כשבנות נבחרת ישראל משחקות מול נבחרת גברים ערבה. קטעים מרתקים מהמשחק, הבה נצפה. אני חושב שזו הייתה חוויה ספורטיבית. הרבה מאוד קהל היה כאן, בתי ספר יסודי, תיכון, תושבים מהאזור. נהנו ממשחק חדש שאנחנו פה מנסים לקדם את ספורט, לספורט הנשים, את הכדורעף. אני הייתי לשעבר, לפני הרבה שנים, הייתי קפטן נבחרת ישראל, כשהמאמן היה גם כן דוקטור אריה דלינגר. ואנחנו גם כן הגענו לגמר אליפות אירופה, ומאז עד היום כנראה שלא חזרו על זה, ואני מקווה שהיום יהיה יותר טוב אפילו. הילדים פה היו ממש מקסימים, הם עודדו והם ראו שהם מגלים עניין, היינו בכל מיני מקומות אחרים שהילדים לא כל כך עניין אותם. ופה הורגש שהילדים מאוד משתפים פעולה, מחאו כפיים. היו מרוכזים יחסית, אני חושבת, והקבלת פנים מאוד מאוד יפה. והבנים, כל הכבוד להם, הם בסך הכל בטח בקושי מכירים כדורעף, אבל הם עמדו יפה במשימה. קבוצה שמתאמנת כקבוצה מקצוענית, נבחרת ישראל, בנות. ניצלנו את העובדה שאריה זלינגר חזר לארץ אחרי הרבה שנים שהוא לא היה בארץ, מאמן על כזה, ומסביבו ארגנו את הפרויקט הזה. יש לנו תורמים פרטיים כמו קובי ריכטר וממדינול ואיגוד הכדורעף והוועד האולימפי, כולם חברו ביחד על מנת להראות שגם בארץ ניתן להגיע לתוצאות רציניות במשחק הזה שהיה די כושל לפני שאריה הגיע. אנחנו באנו לעינה, זה לא פעם ראשונה שאנחנו עושים, זה שירות קהילתי. אנחנו רוצים שאנשים יכירו כדורעף ושיתמחו בקבוצה ולעשות את המשחק הזה יותר פופולרי בסך הכל. אז אנחנו עושים, זה כבר פעם היציאה שלנו בערך השביעית שאנחנו יוצאים לקהילות השונות, היינו בבאר שבע והיינו כמובן בכפר סבא והיינו בצפון, היינו בכל המקומות, אז החלטנו גם לבוא לעינה. אז איך באמת בערבה? מאוד נעים. הקהל הוא שונה, הוא מאוד מתורבת עושה רושם, הקהל הזה. הוא ישב שקט, אבל הוא הבין מה שקורה על המגרש, הגיב למגרש, הוא קהל מאוד יפה. הקבוצה, אנחנו כבר ביחד 3 שנים. יש לנו כמובן מטרות גבוהות, שחלקם הצלחנו להגשים השנה, אחרי 40 שנה. סוף סוף קבוצה מישראל הצליחה להגיע לאליפות אירופה. באליפות אירופה תהיה השנה בספטמבר, אנחנו ניסע לאליפות אירופה, אנחנו גם, הגענו ליורוליג, בשנה שעברה שחקנו ביורוליג, הגענו לגמר של היורוליג, גם זה הישג. אנחנו בהתקדמות ממקום 91 ו3 שנים ירדנו בעולם, ירדנו למקום 48, או עלינו למקום 48, גם זה התקדמות, אנחנו מתקדמים. קו עלייה. זה עניין קהילתי, אנחנו לרדת למקומות שונים במדינה, זה יצר פה הקשר עם יוסי ודרך גלעד ונגרטן, בשמחה רבה, ואני חושב שאחרי שאני פה נמצא במקום, הבנות מרגישות נוח, אנחנו נבוא כנראה למחנה אימון לכאן, לאיזה שבוע, 5 ימים. היה לנו הכבוד לארח פה את אריה זלינגר, מאמן נבחרת ישראל נשים, ואת גלעד ויינגרטן,
שנעתרו לבקשה. סך הכל זה לא מובן מאליו שקבוצה שנבחרת ישראל מגיעה לערבה. אנחנו פה במקרה זה, הייתי אומר, אפילו ייחודי סגולה, וזכינו.